אני חייב לזוז ולא מוצא סיבה טובה, מסתפק בנדידה למחשבה, שם אני פותח מעליי תבין לו. הבחוץ רומז שיום יפה היום, לא קונה את השקרים של החלון, מעדיף לשקוע במציאות של סלון. והזמן נמרח ואני נמשך למלך במבצר של קריות. כולם אומרים מתי תקום ותזוז כבר, אם אפשר לשבת אז למה לעבוד? הם ממשיכים אולי תצא ותהיה קצת, אני רוקד רק כשבא לי לרקוד, הם מתעקשים בסוף אתה תשתגע, אז לפחות זה יהיה עם ריפוד. הם מתיישבים תן לנו אחרת, וחוזרים אל המשרדים, לא שורדים כלי מחשבים, אם הם רק היו קולטים ש... גם אני מנהל אורח חיים ישבני, גם אני מנהל אורח חיים ישבני. מגלגל לו צמיחה של שאיפות, מתפקסל ובוגד בחיפונות, אהבות שלא יודעות שאני קיים, הן לא יודעות שאני קיים, וגם את בטוח שזוכר אותך, ואת המגע של המסך שלך מתמסד, עוקב אותך יותר מכולן, והזמן נשבר ואני נשאר, אף פעם לא מגיע למחר. כולם אומרים את עצמך בידיים, ניסיתי אבל אין נרדמות כל הזמן, הם שואלים מתי אתה תתבגר כבר, היה לי תאריך אבל איבדתי את היומן, לא עוזבים זה ייגמר בטרגדיה, תמיד רציתי לגמור ביוון, הם מקנאים אם רק הייתי כמוך, אז היית אומלל באותה מידה, רק במקום במשרד אצלי בדירה, חושש שאתה שמח יש לך רכב חברה, לא כל אחד נועד לנהוג על ספה. אני מנהל אורח חיים ישבני, גם אני מנהל אורח חיים ישבני. אתה הולך לבית הספר, הם רוצים שאתה תשב, אתה נפגש איתם לבירה, הם רוצים שאתה תשב, אתה עומד ברחובים הם שלהם, רוצים שאתה תשב, הם מכרו אותך לכנסת כי בסוף אתה תשב, המטוס מתרסק, תחזור ותשב, הספה